מתי נחזור כבר לשגרה? מתי נחזור כבר לחיים הנורמליים שלנו? נדמה שאנחנו שואלים את השאלות האלה יותר ויותר בזמן האחרון. אנחנו חיים כל הזמן תחת איזשהו איום, תחת איזשהו משבר, שאולי התוכן שלו משתנה, אבל הוא עצמו תמיד שם, תמיד נמצא, תמיד מאיים עלינו. חיים תחת משבר מתמיד. יש כאלה ששואלים האם בכלל הדברים האלה היו פעם אחרת? ויש כאלה שקוראים לתקופה הזאת שאנחנו חיים בה הנורמליות החדשה, כמשנה איזשהו ציון דרך ביחס לחיים שהיו אולי פעם נורמליים. אני דוקטור חגי בועז ממכון ון ליר ולידי נמצא פרופסור נדב דוידוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון וראש תחום מדיניות בריאות במרכז טאוב ואנחנו נשוחח בינינו על הנורמליות החדשה מושג שתופס יותר ויותר תאוצה ומקום בשיח הציבורי אבל גם בשיח האקדמי. ננסה להבין מהי אותה נורמליות חדשה והאם התקופה שבה אנחנו חיים, אנחנו מקליטים את השיחה הזאת בדיוק חודש אחרי שהתחילה המלחמה, האם המלחמה היא וריאנט, היא סוג מסוים של אותה נורמליות חדשה שאנחנו חיים בה או משהו אחר? אני חושב שה... מושג עלה בצורה מאוד מאוד בולטת לאחרונה בהקשר משבר הקורונה. במאמר שהתפרסם בג'אמה באחד מכתבי עת הרפואיים המובילים מצוטט רופא מחדר מיון שאומר אנחנו חייבים להסתגל למצב חדש, לנורמליות חדשה כך המילים האלה שלו, לאופן שבו נצטרך ללמוד לחיות עם המשבר הוא מתכוון כמובן לסגרים ולמגבלות הקשות אבל נדמה שהציווי הזה לחיות עם לחיות תחת איזשהו איום מתמיד הוא אחד המאפיינים המרכזיים של הנורמליות החדשה האם אתה יכול לחשוב על הנקודת מעבר הזאת בין הנורמליות לנורמליות החדשה? קודם כל שלום חגי ותודה שאנחנו כאן כשאמרת שהמלחמה היא וריאנט, אז כבר הלחצת אותי, כי חזרת אותי <laughs> לימי הקורונה. אז אני רוצה לספר לך משהו ברמה האישית. אני בדיוק מסיים לכתוב את הסיכום של השנה עבור מרכז טאו, את הפרק של הבריאות. התחלתי לכתוב את הפרק איפשהו שמה, בפרה-היסטוריה, אתה יודע, כל מה שלפני אוקטובר, שביל אוקטובר, זה קצת נראה שמה כמו פרה-היסטוריה. ונתתי את הכותרת הרבה גם בזכות השיח בינינו שמתקיים על הדבר הזה באמת תקופה ארוכה עוד בימי הקורונה, קראתי לזה בעצם מערכת הבריאות בעידן הנורמלי החדש. ואז התחלתי לכתוב את הפרק ואני רואה למשל שאחרי תקופה שבה ההוצאה הלאומית לבריאות עלתה בצורה מאוד מאוד חדה בקורונה. ככה מ-7.5% מהתוצר לקרוב ל-9% מהתוצר. בעצם בשנת 2022, וגם נראה ש-2023, נעזוב כרגע את המלחמה, אנחנו חוזרים לאיזושהי נורמליות ישנה, ואני רואה שהדברים שאני כותב בתוך הפרק על אי שוויון בבריאות, והרבה מאוד דברים ולקחים גם, גם הקורונה, ושיניתי את הכותרת, קראתי לזה בעצם בין הנורמלי החדש לנורמלי הישן. אבל אני אחזור לשאלה שלך, אני חושב שיש פה משהו מאוד מתעתע ובטח שכרגע קשה לנו, אני חושב שהדברים התערערו מאוד. בתוך הקורונה היה נראה לנו שהעולם של הסגרים והמרחוק, אפילו אווירה כאן שאנחנו יושבים במין אולם ריק, לא יודע לי זה פתאום מזכיר קצת אווירת קורונה, היה נראה לנו שלעולם מאוד נשוב להיות אותו דבר. כמו שאתה מכיר אותי, אני נוסע הרבה לכנסים בחו"ל, לא כל כך אוהב את זה, אבל זה חלק מהעבודה, והייתי בטוח שאני לעולם לא אעשה יותר לחו"ל בקצב הזה, ופתאום בשנת, באותו פרק זמן קצר, הדברים היה נראה שחזרו ככה לאותו מקום, ומצד שני לא חזרו לאותו, לאותו מקום. אז יש פה משהו מאוד מתעתע, קודם כל, להבין מתי נקודת השינוי, ואני חושב שגם הקורונה וגם המלחמה הארורה הזאת, אולי מלמדים אותנו שהיא צניעות, אני חושב שאין לנו כרגע את הפרספקטיבה. זה ברור שהדיבור על הנורמלי החדש, שאתה זוכר בשיחות מקדימות ככה, כנראה שהוא מושג הרבה יותר ישן ממה שאנחנו חושבים. יש שמצאים אותו אחרי מלחמת העולם הראשונה, שזה גם הייתה משבר דרמטי ביותר. יש דיבור על הנורמלי החדש אחרי משברים כלכליים, וגם אחרי המשבר של 2008 הכלכלי. עולם למשל של נורמלי חדש שבו הריביות הן אפסיות והנה עכשיו אנחנו שוב פעם נמצאים באיזו ריבית אחרת. אז אני חושב שהשינוי אולי בחשיבה לנורמלי החדש שפשוט אנחנו כל הזמן מדברים על נורמלי חדש. הפעם האחרונה שאני הייתי במשהו טיפה דומה בוון ליר נראה עכשיו באמת קופרה היסטוריה זה היה נדמה לי בחודש מרץ שעשינו פה אירוע סביב מערכת הבריאות בעידן הרפורמה סלאש אה, מהפכה משפטית, משטרית, שהיום בכלל זה נראה כמו זה משהו הזוי, כאילו מה, מה בכלל אה, דיברנו, דרך אגב אני בטוח שעוד נחזור לנורמלי החדש אה, של אז, זה, זה ברור לי, הגחלים רוכשות מתחת לפני שטח. אז אם נדבר על עולם הבריאות אה, ועולם בריאות הציבור שאני נמצא בו, אני חושב שהנושא הזה של הנורמלי החדש בעצם מדבר על כך שאנחנו חיים בתקופה שקצב השינויים וקצב ה... שבו אנחנו צריכים לשנות דברים ולהסתגל אליו, היא הוודאות הזאת שבאה לידי ביטוי בתחום הבריאות למשל, בנושאים של הכשרת כוח אדם, בנושאים של תקציבים שהזכרנו קודם לכן, בשאלות אתיות חריפות שעולות לפני השטח וגם עכשיו המון המון שאלות אתיות חריפות עולות ככה על פני השטח, זה איזשהו קצב של דברים ו... אופן הסתגלות שאנחנו צריכים לעבור אותו. ומצד שני, יכול להיות שהלקח שלנו מהקורונה, מהמהפכה המשטרית, ועכשיו מהמלחמה הזאת, שיש לנו איזה מין שיווי משקל ומשחק בין נורמלי חדש ונורמלי ישן, ואולי צניעות צריכה להיות משהו הרבה יותר חזק, שצריך להיות חלק מהחשיבה שלנו. בתוך העולם של בריאות הציבור, אנחנו הקדשנו, ואני רוצה לתת לך גם הרבה קרדיט לזה, אתה <מח> אולי אפילו לא יודע, אבל <מח> מה שנקרא דינס and Director Retreat של האיגוד האירופי של בית הספר לבריאות הציבור, שאני חבר בוועד המנהל שלו, בכנס האחרון שלנו שהיה ביוני, דרך אגב כנס ראשון פנים אל פנים אחרי שלוש שנים, אפרופו נורמלי חדש, הקדשנו אותו ל... בניית יכולות בבריאות הציבור בעידן ה... בני, בניו נורמל. והיה לנו שם הרבה מאוד ויכוחים על הניו נורמל. אז אני חושב שהמושג הזה, יש בו כן משהו אפקטיבי שמקדם דיון, אבל מצד שני צריך גם להשתמש בו בצורה זהירה ומדודה, עם הרבה מאוד ביקורת, שזה לא פתאום איזה משהו חדש, אלא משחק הזה בין, בין החדש והישן. בואו נחזור רגע להגדרות המילוניות של המושג. נורמליות חדשה. המושג בעצם מתייחס לחיים תחת משבר מת, מתמיד, תחת איזשהו משבר שמציב אותנו על איזשהו סף, על סף אה, של אה, כאילו קטסטרופה. ובמידה מסוימת החיים בנורמליות החדשה מערערים על מושגים מרכזיים כמו אמון, יוצרים אי ודאות, ואולי אפשר לחשוב עליו כי על תקופת הנורמליות החדשה, כי על מושגים פיזיקליים כאיזשהו עיוות בזמן מרחב של הנורמליות החדשה לתוך חיים בעצימות גבוהה. ראינו את זה למשל בקורונה כאשר נתבקשנו לשנות את אורח החיים שלנו ובעצם הנורמליות החדשה מתייחסת לשינוי באורח החיים שלנו. מנקודת המבט שלך כמומחה בבריאות הציבור מה האתגרים של בריאות הציבור בשינוי מגמה כזאת, של מעבר מחיים בשגרה לחיים במתכונת חירום? אני חושב שגם בקורונה וגם בתקופה של המשבר המהפכה המשטרית וגם עכשיו במלחמה, בעיניי האתגר הגדול ביותר הוא האתגר של בריאות הנפש. תחום שלצערי הוזנח מאוד במשך שנים, גם בקורונה ואני חושב שגם שנינו כתבנו על הדברים האלה ביחד, באנו ביקורת על כך שהרבה פעמים בתחום בריאות הציבור אנחנו סופרים למשל מקרי מוות, מקרי תחלואה, מסתכלים על הצדדים המאוד פיזיים, חושבים על סגרים נניח או מהלכים של בריאות הציבור שונים שיש להם השפעה יותר ברמה הפיזית של מניעת הדבקה, של מניעה של תחלואה כזאת או אחרת, ואנחנו הרבה פחות אולי, ואני אומר את זה בצער, כי זה לא אמור להיות כך בבריאות הציבור, מסתכלים על התמונה הרחבה, והתמונה הרחבה של החיים בצל הנורמלי החדש, חייבת לקחת בחשבון את הדברים מבחינת המחירים שנמצאים. מחירים בתחומים של בריאות הנפש, מחירים ברמה לא רק של הפרט אלא של הקהילה ולשאול גם מה צריך להיות המסגור הנכון של העיסוק בנורמלי החדש. בעולם שאנחנו חיים בטח במדינת ישראל ואני בטוח שעוד קצת נדבר על זה של מין מצב חירום מתמיד בעצם מאז קום המדינה יש לנו נטייה מאוד מאוד חזקה למסגר דברים בצדדים של המשטרה של הצבא ולדבר הזה יש משמעויות רחבות גם מבחינת מי בסוף יושב ליד השולחן ואיך אנחנו ממסגרים את השאלות וזה אומר גם מה סוגי הפתרונות שאנחנו רוצים להביא ואני חושב שהשאלה הזאת של המסגור של נורמלי חדש היא שאלה שהיא גם חברתית היא גם פוליטית היא גם בסופו של דבר קשורה לשאלות של יחסי כוח למשל האם אנחנו לוקחים בחשבון את כל האוכלוסיות השונות. ככה דיברנו מקודם ואני רוצה לשים את זה גם כאן. אם ניקח למשל עכשיו את המצב הנוראי של חוסר הוודאות, של הגופות שמתגלות וצריך לזהות אותן, של חטופים שאנחנו מאוד מקווים שיחזרו אלינו במהרה, אנחנו יכולים לעשות את זה ככה בצורה כללית ולדוגמה לשכוח שיש היום עשרות של עובדים תאילנדים שחלקם נהרגו וחלקם הם עכשיו חטופים ואפילו לא בצורה של רוע אלא, אלא בגלל המסגור הלא נכון והעובדה שאנחנו שוכחים לבוא ולהסתכל בצורה הרבה יותר פרטנית אנחנו משאירים בצד אוכלוסיות שונות ההתמודדות עם הנורמלי החדש חייבת לקחת בחשבון את השאלות האלה של מי מרוויח, מי מפסיד, מי עם האוכלוסיות המודרות ואיך אנחנו מביאים אותם בחשבון. ראינו בקורונה, למרות הקלישאה הזאת של נכון כולם נדבקים, הווירוס לא יודע גבולות, או בשאלות אחרות של נורמלי חדש, שאלות של, של משבר האקלים, משבר האקלים פוגע ב, בכולם, ברור שהוא פוגע בכולם אבל הוא לא פוגע בכולם בצורה שווה. ולכן בוודאי בתוך תחום בריאות הציבור שזה אמור להיות חלק ממש אינהרנטי מהאתיקה של בריאות הציבור מהתפיסה צריך להביא את זה בחשבון אבל אלה דברים מאוד מאוד קשים שאני שוב אומר חלקם לפעמים זה נעשה בצורה מודעת גזענית וכולי אבל אני חושב שרוב הפעמים זה נעשה בצורה לא מודעת ולכן המקום הביקורתי של לבוא כל הזמן ולחשוב הנורמלי החדש הזה איך אנחנו ממסגרים אותו מי בעצם נמצא שם ומי נפגע מזה ואיך אנחנו מקדמים מדיניות ציבורית שהיא בסופו של דבר נותנת מענה שהוא מצד אחד אוניברסלי אבל מצד שני הוא מותאם לסוגים שונים של אוכלוסיות שנפגעות בצורות אחרות. החיים בנורמליות החדשה הם באמת חיים לחוצים מאוד, עם מחירים, כמו שאמרת, מחירים גבוהים שאנשים נדרשים לשלם. והמחירים האלה הם מחירים כמו למשל לחיות בסגר, מה שהיה אז מרחק חברתי, והיום בתקופת המלחמה אנשים נדרשים לוותר ומקריבים הרבה מעצמם. החיים בנורמליות החדשה כמו שבדיוק הזכרת גם גובים מחירים חברתיים מכיוון שהחיים בנורמליות החדשה הם במידה רבה חיים במתכונת חירום שבה הרבה פעמים אין מקום לפלורליזם או לריבוי דעות וכולנו אמורים להתיישר לפי איזשהו קו מנחה אחד לפי איזשהו קו, איזה קו, וכאן באה לידי ביטוי אחת הנקודות החשובות והמרכזיות בחיים תחת הנורמליות החדשה, וזה תפקידם של מומחים. בתקופת הקורונה זה היו כמובן אנשי הרפואה, כאן אנחנו מדברים, כאן כלומר בתקופת המלחמה, על אנשי צבא, שהם בעצם אמורים לסרטט ולתאר את האיום שממנו אנחנו חוששים, לתאר אותו נאמנה. ו אי אפשר לדבר על מומחים ללא להזכיר את העניין המורכב כל כך של אמון, אמון במומחים. בקורונה ראינו עד כמה הדבר הזה היה מורכב. תוכל להרחיב על זה? כן, השאלה של מומחיות ואמון היא שאלה קריטית, בוודאי בחברה דמוקרטית. אני חושב ששאלת המסגור שהזכרתי אותה קודם מאוד רלוונטית, כי לצערי לפעמים נראה לנו שבמשבר מסוים יש את המומחים הרלוונטיים, וכמו שבתקופת הקורונה, אם אתה זוכר, הייתה לי ביקורת על מי ישב ליד השולחן ומי נחשב כמומחה, אז אני חושב שגם כעת יכולה להיות סכנה מאוד גדולה שאנחנו ניקח מומחים מסוימים שנראים לנו, ובגלל האופן שאנחנו ממסגרים את הבעיה, אנחנו בעצם נהיה עם ראייה מאוד מאוד מיופית צרה. אז גם בתקופת הקורונה, כמומחה בתחום אפידמיולוגיה ובריאות הציבור, אני ראיתי בעיניים כלות איך לא מביאים מספיק את הקולות. במומחיות בעיניי זה לא רק אדם שיש לו איקס שנים באוניברסיטה, מומחית או מומחה בעיניי זה גם יכול להיות מישהו או מישהי שעובדים בחברה האזרחית. בארגון זה יכול להיות רופאים לזכויות אדם, זה יכול להיות ארגונים אחרים ויש להם את ההבנה ואת הראייה של עיסוק רב שנים, זה יכול להיות אדם שמגיע מקהילה מסוימת ויכול לתת את האינפוט, אם נ, אנחנו נדבר עכשיו על המלחמה ואולי גם על הקורונה ניקח למשל את החברה הבדואית, יש לנו לפעמים תפיסות מאוד מאוד פשטניות חלקם אולי אפילו גזעניות, חלקם שוב בצורה לא מכוונת, שנניח לחברה הבדואית הם לא סובלים מטראומה, הם עם תפיסה כזאת של פרא אציל, שהם בעצם... תפיסה מוטעית כמובן. תפיסה כמובן מוטעית, ולכן כל כך חשוב להביא אנשים מהשטח, שדרך אגב, גם אנשים מחברה בדואית שיש להם מומחיות, אם זה ברפואה, אם זה בתחום... של חינוך או פסיכולוגיה, או דברים אחרים, אבל גם אנשים שמביאים את הקולות מבפנים ובאותו נורמלי חדש יכולים להצביע על אותם מתחים שהזכרת שקיימים וצרכים ואיך לתת להם מענה. אז בניית המומחיות הזאת ומי יושב ליד השולחן וקובע מה צריך לעשות, יש לה חשיבות מאוד גדולה גם מבחינת האמון, כי אם הציבור לא מרגיש שהוא מיוצג סביב אותו שולחן של מומחים ומקבלי החלטות, אז בוודאי שהאמון נפגע. אנחנו יודעים שיש שאלות גם שקשורות לפוליטיזציה של ידע, ופה אני רוצה להגיד בצורה מאוד מאוד ברורה. מי שחושב שאפשר להיות מומחה ולהיות מנותק מפוליטיקה במובן הזה שאני מומחה, מביא ידע מדעי אובייקטיבי, ניטרלי, זה כמובן נאיבי, ולא רק שזה נאיבי, זה יכול להיות מסוכן. ומצד שני, זה לא אומר שהכל הולך והכל זה רלטיבי. צריך לחבר בין הידע והמומחיות לפוליטי, במובן של החיבור לחברתי, במובן של הבנת יחסי הכוח בחברה. ואם נעשה את זה בצורה הזאת, אני חושב שזה גם מאוד ישפיע על האמון. אמון זה דבר מאוד מתעתע. Uh, לפעמים אנחנו שומעים כל מיני קריאות, uh, בואו uh, נגביר את האמון. זה לא דבר שאתה עושה אותו uh, במחי יד, זה בטח לא דבר שפתאום בזמן משבר אתה מפעיל כפתור uh, שמשפיע על האמון. אם אתה לא עובד בתקופות שהן יותר תקופות של שגרה, גם אם זה נורמלי חדש, uh, ואתה לא בונה את האמון, ואתה גם לא מראה לחלקים שונים בחברה, שאכפת לך באמת ואתה נמצא יחד איתם ומבין את הצרכים גם בצורה המשכית ולא האמון ואתה גם משקיע משאבים ולא רק מטיל אחריות על פרטים או, או קהילות אלא אתה נותן את המשאבים אז באמת אתה מאבד את האמון. אני חושב שבשביעי לאוקטובר זה קו פרשת מים מבחינת אמון. אני לא מגלה פה שום סוד, הייתה תחושה ממש של הפקרה, תחושה שהחוזה בין המדינה לתושבים כאן פשוט ואזרחים, החוזה הזה פשוט הופר. אני כן רואה, ואנחנו עכשיו חודש אחרי אותו, אותה שבת ארורה, איך בהדרגה כן החברה האזרחית שבאמת, אם יש משהו ככה יותר אופטימי שאני יכול להגיד, ראינו פה את החברה האזרחית הישראלית בתפארתה, אז איך המדינה כן באה ונכנסת, אני לא הולך לתת פה ציונים, אני יכול להגיד שבתחום הבריאות, משרד הבריאות יחסית נמצא במקום יותר טוב, יש הרבה ביקורת, אבל יש גם הרבה מאוד עשייה, ויכול מאוד להיות, אפרופו אמון, חגי, שיש פה הזדמנות נהדרת לבנות דברים, אם יבנו אותם נכון, אם מסגרו אותם נכון, שהם יישארו גם להמשך. אמרנו את זה בקורונה, לצערי, כמו שאמרתי, המטוטלת נעה מאוד מהר לנורמלי הישן של... הזנחת התחומים שהם לא התחומים הסקסיים של ביטחון ודברים מסוג הזה. אני כן עדיין מאמין שיש לנו פה אפשרות, וגם כשאני אומר תחום כמו בריאות למשל, הוא לא תחום הומוגני, הזכרנו את בריאות הנפש, יש פה עכשיו הבנה חריפה מאוד ומצערת על ההזנחה, וקורים עכשיו דברים שאני מאוד מקווה שנוכל להמשיך אותם, וזה מאוד מתחבר לשאלת האמון. אחד המאפיינים המרכזיים של הנורמליות החדשה היא ההבנה שאנחנו לבד לא נוכל להתמודד מול האיום. זה הבנה שאולי נראית מובנת מאליה אבל אחד המאפיינים הבולטים של הנורמליות החדשה היא ההבנה שאנחנו לא יכולים להתמודד לבד מול האיומים. זה אולי נראה מובן מאליו אבל זה לא היה ככה תמיד. זאת אומרת אם נחשוב על הנורמליות הישנה הרבה מהציוויים, נקרא לזה הניאו-ליברליים, היה בסגנון עשה זאת בעצמך. תדאג לעצמך לבד, תדאג לבריאות שלך, תדאג לביטוח הבריאות שלך, תדאג לחינוך שלך, תדאג ל... לעצמך באופן כללי. אבל מול האיומים שמאפיינים את הנורמליות החדשה, אם זה מגפה או שינוי אקלים או מלחמה, עולה בעצם ההבנה שאנחנו חייבים להתמודד ביחד. ובהקשר הזה גם הדיסציפלינות שמת... שמתייחסות לאוכלוסייה גם כן אה, תופסות את קדמת הבמה בעצם, כמו למשל בריאות הציבור. בעצם אנחנו מדברים על איזשהו מתח בין שני סוגים של אתיקה, בין אתיקה שמדגישה את זכויות הפרט ואת היחיד, לבין מה שנקרא Public Health Ethics, או אתיק, אתיקה של בריאות הציבור. מהו בעצם המתח הזה? אז קודם כל כאיש בריאות ציבור אני תמיד אומר שאני עברתי המרת דת התחלתי לימודי רפואה עם הסוציאליזציה ללימודים הקליניים שהם מאוד מאוד יחסי מטפל מטופל ממש עם אפילו אווירה של קדושה כן שבועת הרופא ויחסי מטופל מטופל יש להם הרבה מאוד שאלות אתיות אבל בוודאי שבתקופה שאחרי מלחמת העולם השנייה, עם ההשפעה האמריקאית המאוד חזקה שהזכרת, שהיא באה לידי ביטוי גם בתהליכים הניאו-ליברליים ובאינדיבידואליזם, האתיקה עצמה הלכה והתרכזה בשאלות של יחסי מטפל מטופל והזניחה הרבה מאוד שאלות שהן רחבות יותר, שהן נוגעות באמת בסופו של דבר לשאלות של בריאות הציבור. ובריאות הציבור מתחילה קודם כל מהקהילה, היא מתחילה מאוכלוסייה, בוודאי שזאת אוכלוסייה שיש בה גם פרטים, כלומר זה לא... יש פה גם את הסכנה שאפשר להגיע לכדי פשיזם ולא לחינם פשיזם אם זה באיטליה ואם זה אצל הנאצים הנושא של בריאות הציבור היה נושא מאוד חזק. אני מאמין גדול בבריאות הציבור גם שם יש סכנות אבל באתיקה של בריאות הציבור אנחנו מתחילים ממקום אחר אנחנו מתחילים משאלות למשל של מה המקום של סולידריות בהתבוננות על למשל שאלות של התחסנות כלומר השאלה היא לא רק האם אני כפרט צריך להתחסן כן או לא, האם אני כפרט צריך לעשות דברים כאלה ואחרים, והאחריות שלי, אלא השאלה היא יותר רחבה, מה העשייה שלי כפרט משפיעה על החברה, איך אנחנו יכולים לבוא ולעשות התערבויות שהן התערבויות ברמה של קהילה, אז כן יש פה את המתח בין הפרט לכלל אבל באתיקה של בריאות הציבור אנחנו מדברים למשל על הצורך לדבר על פוליטיקה, פוליטיקה במובן גם כן של הפוליס של, של היחסים בתוך הקהילה ולכן השאלות הן אחרות, הן שאלות של מדיניות, הן שאלות למשל ששמות את הנושא של אי שוויון שהזכרנו בתחילת השיחה במקום הרבה יותר ברור, של שאלות של יחסי כוח ולא רק הסתכלות שהיא אוניברסלית אלא הסתכלות ששמה את ההתאמה לצרכים של אוכלוסיות מסוימות וזה משהו שהוא אחר לגמרי. האתגרים שעומדים על הפרק כעת אם זה שינוי האקלים, משבר האקלים ואם זה המלחמה הארורה שאנחנו נמצאים בה כרגע וגם המהפכה המשטרית שהייתה קודם לכן אני חושב שרק שמים את המקום של אתיקה של בריאות הציבור כמשהו שהוא הרבה יותר רלוונטי מאשר אתיקה שהיא מאוד בו אינדיבידואליסטית שאכן מאוד מאוד הושפעה מאותה חשיבה נאו-ליברלית שכשלה לצערי, כשלה בתהליכים של הפרטה, כשלה כמו שעכשיו ראינו בנסיגה של המדינה והזנחה של בריאות הנפש ושל שירות הבריאות לתלמיד ועוד הרבה דברים אחרים ולכן אנחנו צריכים לבוא פשוט במקום אחר לגמרי. לסיום בואו נדבר רגע על ישראל אם אנחנו לוקחים את ההגדרה של הנורמליות החדשה חיים תחת אי ודאות משבר מתמיד, איום קיומי, בעצם אפשר להגיד שאנחנו מדברים על המצב הישראלי הנורמלי, אוקיי, ולכן גם אנחנו חיים עדיין בתקנות שעת חירום שתוקנו ב-1948, רק להסביר, למשל חוק ההסדרים מ-1985 שמלווה אותנו עד היום, הוא חוק ש... שתחילתו ובתקנות שעת חירום, ואחר כך הוא הפך להיות אה, חלק מהנורמליות, וזה אולי העניין הזה, שהנורמליות החדשה, כמו שהזכרת קודם, לפעמים הופכת להיות הנורמלי, המצב הנורמלי הקיים. זה נכון גם לגבי פקודת בריאות העם, שהיא בכלל עוד ממתי? 1940. כלומר, עוד מלפני אה, תקופת המדינה. ובעצם הדיבור על הנורמליות החדשה בהקשר הישראלי מקבל איזשהו משמעות אחרת או איזשהו מסגור אחר כאשר אנחנו מדברים כאן ועכשיו על מה זו הנורמליות והאם מלחמה האם המלחמה הזאת שאנחנו מצויים בה היא אות לנורמליות החדשה או שהיא עוד שלב במסגרת אותם חיים משבריים שאנחנו לצערנו רגילים בהם. אני רוצה מאוד להודות לך פרופסור נדב דוידוביץ', בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון ומרכז טאוב, mm -hmm. אני דוקטור חגי בועז ממכון ון ליר, תודה רבה mm -hmm. על ההאזנה.